אומרים באמריקה, כמו שדן ציון אמר, שההסכם שטראמפ מחפש יהיה הסכם גרוע אפילו מההסכם של אובמה, וההסכם של אובמה היה גרוע, כי ההסכם של אובמה נתן לאיראנים לפתח בסוף פצצות גרעיניות, ולא רק זה, הם מעולם לא מקיימים שום הסכמים, הם תמיד מפרים את כל ההסכמים. אז יש לנו מצב שבו ישראל לא הייתה חלק אפילו מהמשא ומתן. נתניהו לא רלוונטי אפילו. מה שהוא אומר לא רלוונטי. והיו המון כתבות באמריקה על איך נתניהו לא רלוונטי, על איך הוא, קוראים לו סמרטוט באמריקה. אומרים שהוא כמו סמרטוט. וישראל הפכה כמו סמרטוט. זה מה שאומרים באמריקה. ולא רק זה, צריך לזכור מה טראמפ באמת חושב על נתניהו. טראמפ אמר אחרי הבחירות ב-2020 שנתניהו פחדן, זה מה שטראמפ אמר, וזה ציטוט, הוא קרא לו פחדן. גם אובמה קרא לנתניהו פחדן, אגב. אז זו דעה של כמה וכמה אנשים באמריקה. אנחנו בסכנה עצומה, כי אנחנו תלויים לחלוטין באמריקה ואין שום צורך לתלות הזאת. אין שום צורך. ואנחנו רואים את התוצאות גם לגבי איראן וגם לגבי לבנון. לגבי לבנון, מה אמרתי? אני אמרתי שתמיד יהיה איום עלינו אם לא נעביר את האוכלוסייה העוינת מלבנון. הבעיה היא לא רחפנים, הבעיה היא מוסלמים ששונאים את ישראל ושבעד השמדת ישראל. וכל עוד שהם בלבנון, לא יהיה פתרון. זה בלתי אפשרי שיהיה פתרון. הם תמיד ימצאו דרך לתקוף. ומה זאת אומרת? זאת אומרת שאנחנו נאבד חס וחלילה את צפון ארץ ישראל. אנחנו נכבד את הגליל אם נמשיך ככה. חייבים להעביר את האוכלוסייה העוינת או זה לא יסתיים. אותו דבר בעזה. צריך להעביר את האוכלוסייה העוינת. לגבי סיוע מארצות הברית. ישראל מקבלת 3 מיליארד ו800 מיליון דולר כל שנה מארצות הברית. של סיוע כביכול. זה לא באמת סיוע, זה נזק. זה פחות מ0.5% מכלכלת ישראל. אנחנו לא יכולים לחיות עם סיוע שמהווה פחות מ0.5% מכלכלת ישראל? איפא"ק, הלובי היהודי, מוציא מאות מיליוני דולרים כל שנה כדי לתמוך במועמדים לקונגרס שמצביעים בעד הסיוע. זאת אומרת, כל מה שהם עושים זה כדי להיות בטוחים שיהיה הסיוע הזה, כאילו הסיוע הזה עוזר לנו. ומה זה הסיוע? מה עושים עם הסיוע? חייבים לקנות את הנשק שהאמריקאים אומרים לנו שאנחנו צריכים לקנות. זה הסיוע. משתמשים בכסף כדי לקנות נשק אמריקאי, ובהרבה מקרים לא צריכים את הנשק האמריקאי הזה, וגם מגבילים את פיתוח הנשק הישראלי תמורת הסיוע הזה. רק בשבוע שעבר, איפא"ק הוציא 20 מיליון דולר נגד חבר קונגרס אחד, תומאס מסי מקנטקי, שהצביע נגד הסיוע. 20 מיליון דולר נגדו בפריימריז, נגד חבר קונגרס אחד. יש 435 חברי קונגרס, ונגד אחד הוציאו 20 מיליון דולר כדי להביס אותו, כי הוא לא הצביע בעד הסיוע. אנחנו כל כך זקוקים לסיוע הזה. למה? למה אנחנו כל כך זקוקים לסיוע הזה? למה אנחנו עושים את זה? צריך
מנהיגים עם האומץ להיות עצמאים, עם האומץ להעביר את האוכלוסייה העוינת בעזה ובלבנון, עם האומץ לתקוף את איראן בלי ארצות הברית. אנחנו צריכים לעשות את זה בעצמנו. ההתקפות היעילות באיראן היו התקפות של חיל האוויר הישראלי, לא של חיל האוויר האמריקאי. 80-90% מההתקפות המעילות היו מישראל, לא מארצות הברית. אנחנו יכולים לטפל באיראן, אבל אנחנו לא יכולים אם אנחנו אוטומטית עושים כל מה שאומרים לנו לעשות, אם אנחנו נהיה בובות או סמרטוט של ארצות הברית, וזה כן המצב עכשיו. אנחנו מתנהגים ככה, ואין שום סיבה שנתנהג ככה. אנחנו יכולים ליצור מצב שבו אף אחד לא יעיז להתחיל עם ישראל. אם זה יהיה המצב, יהיה ביטחון לתושבי הצפון, תהיה ישראל עשירה, חזקה, עצמאית, ולא תהיינה יותר הפתעות במזרח התיכון, כי אנחנו ננצח שוב. תודה. ברוכים הבאים לתנועת הימין האמיתי, שמי חיים בן פסח. סרטון זה מוקדש לעילוי נשמות שרון מיטמן, מלכה בת מאיר ואלגרה בת שלמה.